בשבתות בישיבה ובמקומות רבים אנו שרים את יגדל אלוקים חי במנגינת שיר אהבה ים תיכוני של זוהר ארגוב שם השיר מרלן. האם זה בעייתי? וכן פיוט ונתנה תוקף במנגינת בית השיטה. מנגינות התפילה צריכות להיות מנגינות כשרות. בשולחן ערוך כתוב שחזן שליח ציבור ששר שירי אגבים הוא פסול להיות שליח ציבור. שם דיברו על האדם, לא על המנגינה. אבל הפוסקים אמרו שגם אסור לשיר בתפילה במנגינות של עבודה זרה ומנגינות של שירים פרוצים. מובא בפוסקים על השולחן ערוך. לכן אם זה שיר, שיר לא צנוע, אי אפשר להדביק אותו על התפילה. וכידוע, כדי ששיר יהיה כשר, יש שלושה תנאים, לא רק בתפילה, בכלל. זמר כשר, מילים כשרות, מנגינה כשרה. מה זה מילים כשרות? מילים שמותר לומר. מה לי מדבר אל חברו? מה לי שר שיר? אדרבה, זה יותר חמור שיר. כי אדם מדבר אל חברו לפעמים, מועד אומר דבר לא לעניין, טוב, יעשה תשובה. אבל לתכנן שיר עם מילים לא כשרות, זה יותר חמור לאין ערוך. צריך מילים כשרות. רמב״ם, פירוש המשניות, אבות, פרק א', לא מצאתי לגוף טוב משתיקה. שם הוא מחלק את הדיבור לחמישה חלקים. משובה, מצווה, משובח, הבל, מגונה, אסור. מצווה, קראת שמה. משובח, סיפורי צדיקים. אסור, לשון הרע. מגונה, סיפורי מטומטמים, רשעים. הבל, באמצע שום דבר. מזג אוויר יפה, אה? כן. אתמול היה פחות יפה, כן. מחר יהיה יותר יפה, כן. כשחם אני לא לובש מעיל. אני כשקר אני לובש מעיל, כן. איזה סוג מעיל? די, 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 די. אבל אם לא מצאתי לגוף טוב משתיקה, זה הולך לאמצע. כי דיבור מצווה הוא משובר. מצווה, מה? למה לשתוק? דיבור אסור הוא מגונה. פשיטה, בשביל זה צריך לומר, כל ימי גדלתי בין חכמים. אלא הדברת, הקשקשת, שלא אומרת כלום. או, זה למדתי מחכמים. אומר הרמב״ם, יש אנשים חושבים שאם זה בעברית זה בסדר. לא נכון. אם זה בסדר, זה בסדר גם בערבית. ואם זה לא בסדר, זה לא בסדר גם בעברית. עוד יותר חמור. אתה משתמש בלשון הקודש כדי לומר שטויות, אתה גם מחלל את לשון הקודש. אם כן, יש דיבורים, שיר,
צריך עוד דיבורים של מצווה, כגון תורת השם תמימה משיבת נפש, או דיבורים של שבע, אנו אנו הפלמח. אבל דברים בטלים, לא. ילדים קטנים, בסדר. האוטו שלנו גדול וירוק. טוב, זה שיר על תנובה. תנובה, עבודה, פירות, מצוות יישוב הארץ. טוב, זה. בסדר, עובר. זה החלק הראשון, מילים קשרות. ב', מנגינה קשרה. תשובת הרמב״ם לחכמי ארם צובע. מנגינה משפיעה על האדם. ולכן צריך מנגינות שמשפיעות לטובה. יש מנגינה משפיעה לרעה, יש מנגינה משפיעה לטובה, יש מנגינה שום דבר. ובכלל הרמב״ם נוטה בכלל לא לשיר שום מנגינה. לא בתפילה, ביום. אדם מקשקש, אדם עם התרגשויות וזה, לא, צריך להיות רציני, ולא לשיר. אבל זו שיטה מחמירה. בעצמו הוא פוסק בהלכות, במשנה תורה, שמותר לשיר שיר בפה, על אף החורבן, ולא שיר בכלי. מותר לשיר שירים בפה, לא לסלול כל השירים. אבל צריך מנגינה כשרה, שלא מעוררת רגשות שליליים. כמו יצרת עריות, יצרת אלימות, וכן הלאה. פעם שמעתי ברדיו, היה ערב לזכר הרב שלמה קרליבך, אמר המנחה, בבקשה, זה לא אולם שלנו, אנא לא לשבור כיסאות. אם יש לו אבא מינה שישבור כיסאות, אנחנו מבינים שזה מנגינות שמעוררות אלימות. אז זה לא בסדר, גם אם לא שוברים כיסאות. יש מנגינות מעוררות יצרת עריות. ויצרים אחרים. איך אני יכול לדעת? שלוש שיטות. או שתשאל מוזיקולוג, הוא יודע טוב. או שתסתכל קליפ. הקליפ הנלווה, שזה ליווי חזותי, תראה איזה תמונות שמים בקליפ. תמונות צנועות, לא צנועות, עדינות, כן, לא. מראים לך את הים, הרים, עם כבשים לבנים. או, פרנסר למפחדים סבור. אתה רואה? שיטה שלישית, תנועות הגוף של האדם ששר. איזה תנועות גוף יש לו? תנועות גוף, הוא שר בדבקות, או כל מיני תנועות. אז יש מנגינה כשרה, יש מנגינה לא כשרה. הלווים, מנגינות, לילה לילה. תנאי שלישי, זמר כשר. למה? תשובת הרב משה פיינשטיין. על יהודי אחד שהוא דתי אבל הוא איזה נשים איזה, כולם מבינים מי זה, האם מותר או לא. הוא אומר ספר תורה שכתבו מין, שורפים אותו עם אזכרות. והוא עדין ספר תורה שכתבו חוטא. למה ספר תורה ממין? כי זה נותן זכר למין הזה. אדם שהוא לא ירא שמיים, אתה שר שירים שהוא הלחין או משהו כזה, את המנגינה אפילו על פסוקים, אתה בזה מאדיר אותו, מעלל אותו, נותן לו חשיבות. לא. אדם שהוא לא ירא שמיים, לא צריך לתת לו חשיבות. אמנם הרב פיינשטיין דן בזה, מקשה מתרץ, מקשה מתרץ, לא מכריע. אבל בשו"ת משנה הלכות, הוא מכריע שלא. לא צריך לתת
עמדה של כבוד ליצירות של אדם מקולקל. צריך אהבת ישראל, ברור, לאהוב את כולם, ברור. וגם אם הוא עשה כיסא או מנורה, בכל הוא, במדע, ודאי, יישר כוח, תודה רבה. אבל לא צריך שייכנס פנימה בקודש. איך הוא נכנס בקודש, בשירי קודש, וכן הלאה. הרי הוא לא, הוא חוטא, השם ירחם עליו. אז אדם שהוא חוטא, אתה שר את השירים. שירים זה לא טכניקה, זה לא נגרות. זמר, זה כמו רם בישיבה. הרם בישיבה הוא נותן שיעורים, בגמרא, באמונה. הזמר הוא מעורר רגשות. לא רק זמר, כל האומנויות. אומן, מצייר, מפסל, יש עוד אומניות. פיסול, ציור, זמרה, שירה, אולי יש עוד. הוא פועל על הנפש, הוא פועל על הנשמה. לכן הוא רם, הוא מורה, הוא ראש ישיבה. ראש ישיבה עם הרבה תלמידים. עושה שיר, שומעים 100,000 אנשים. בצלאל בן אורי בן חור, מסכת ברכות דף נ"ה בערך, נ"ח, אין ממנים מנהיג על הציבור, אלא אם כן נמלכים וזה וזה. אבל בצלאל לא היה מנהיג. הוא היה אומן, בנה בית המקדש. אבל בית המקדש פועל על הנשמות. גם בלי הקורבנות, גם בלי כלום. עצם המציאות שם פועלת על האדם. מרוממת אותו, מסגבת אותו. אז יוצא שמי שאחראי על הבניין הוא מנהיג. הוא מנהיג רוחני. אז צריך שבצלל ומלא אותו בחוכמה, בינה, ודעת, רשי דעת, רוח השם. האומנות, זה לא סתם אומנות בידור כדי להנות. האומנות היא מגויסת, engaged. היא פועלת על האדם. ולכן צריך אדם קדוש, אומר רבי יהודה הלוי, סוף פרק ב', סוף חלק ב', זמרים כמו הלוויים. אבל הזמרים הם כמו הלוויים, אומר לך כוזר. נו, מה אפשר לעשות, ירידת הדורות וכו'. אז הזמרים הם לא כמו לוויים. אבל אי אפשר לעבור לקיצוניות ההפוכה, שהאדם חוטא ופושע, הוא יהיה זמר? הוא יעשה לי התרגשות הנפש? הרי הרגש פועל על האדם. לכן צריך זמר כשר. מילים כשרות. מנגינה כשרה, זמר כשר. אם זה יהודי, שומר שולחן ערוך. אם זה גוי, שומר מצוות בני נוח. יכול להיות גוי כשר. למה לא? עכשיו, כל, וכמובן, מי שהלחין לעבודה זרה, אי אפשר. או שירים של אגבים, אי אפשר לקחת. למה? זה מעורר אצלך את האגבים. כי אתה מכיר את השיר של אגבים. אז אתה שומע את המנגינה, המילים, צצות וכו'. אותו דבר מנגינה של עבודה זרה. אבל אם זה מנגינה של עבודה זרה שנטמעה, אף אחד כבר לא זוכר מי זה, מה זה, מפה, זה צץ. אז אין בעיה, כמו מה אוסור ישועתי, זה מנגינה כנסייתית. אבל מי יודע, מה יודע, מי מה, זה לא, מלפני מאות שנים. נעלם. בח, יוהן סבסטיאן בח. הוא כתב מוזיקה כנסייתית. למה? וצריך פרנסה מסכן.
לא זוכר, היו לו 17 ילדים. זה אוכל. הוא לא יכול עם מלגה של אברך. אז הוא כתב מוזיקה כנסייתית, הזמינו. איך קוראים לזה? עוגב, עוגב. נכון. אבל סך הכל, בסדר, נו מה. זה מנגינות עדינות. זה בטובן, מנגינות עדינות. לא, לא אנשים מושחתים. אפילו וגנר לא היה לגמרי מושחת. הקיצור, אם זה נעלם, קושיה, אז למה הרב עובדיה יוסף הקשיב לשירים של אום קולטום והכניס אותם בתפילה? יש לזה כמה תשובות. זה מזכיר את הסיפור של המלך שנכנס לעיר. למה לא ירו בתותח לכבודי? כבוד המלך, יש 14 סיבות. סיבה ראשונה, אין לנו תותחים. סיבה ש... לא, מספיק, מספיק. אם אין תותחים, לא, לא, לא צריך. ואחד אומר, איך זה כתוב, שובר כל עצמותיו, ואחת מהנה לא נשברה. יש 14 תירוצים. תירוץ ראשון, לא כתוב שובר, אלא שומר. תירוץ שני, זה הנס, אבל... לא, לא, לא צריך, זה תירוץ שני. אז על הקושיה הזאת, למה הרב יוסף, כשהקשיב שירים שום קולטום, יש 14 תירוצים. תירוץ ראשון, הוא לא הקשיב. תירוץ שני, לא, לא צריך תירוץ שני. הוא לא הקשיב. אני לא יודע מי המציא את השקר הזה, מגיע לו סתירה. לא סתירה של רב יוסף. רב יוסף, את מי שהוא אהב, היה נותן לו סתירה של אהבה. פעם היה חבר כנסת חילוני, היה לו סתירה. הוא היה יצא מזועזע, אלימות. הוא לא מבין שמי שיקבל סתירה רב יוסף לא לחוץ חודשיים כדי לשמור. טוב, הקיצור, הוא לא אמר דבר כזה, זה לא נכון, זה לא כתוב בשום מקום, לא יודע מי ימציא את השקרים האלה. נכון. בוודאי שאי אפשר. עכשיו אם זה נטמע, נופל הנימוק שאתה נותן לו כבוד. אני לא נותן שום כבוד לאף נוצרי כשנשאר מה הוא אוסור, לא יודע מי הוא, מה הוא, מה זה. אבל אולי המנגינה. אז המנגינות עברו ביקורת. הרבנים ברוסיה לקחו מנגינות של קוזאקים ועשו מזה תפילה. אבל הם בדקו, זה כן, זה לא, תקנו, סידרו, גיירו. אפשר לגייר. אפשר לגייר אנשים, אפשר לגייר שטחים, המכונה כיבוש. אפשר לגייר זמן, מוסיף מקודם על החול. זמן שנה נפש, אשן. אפשר גם לגייר רעיונות. ספר עקבי הצון, מאמר מחשבות. אפשר גם לגייר מנגינות. משם ניקח לעבוד את אלוקים. אפשר דברים לגייר. לפעמים אי אפשר לגייר. לפעמים לא צריך לגייר. אפשר לגייר מזלג? לא. זה מזלג יהודי? מזלג. המציאו מזלג וכמה מאות שנים, זה לא היה מזלג. בסדר, לא צריך לגייר, זה מזלג. לא, אולי מזלג גוי זה 4, אנחנו נעשה עם 3, לך לך. לפעמים לא צריך לגייר, לפעמים אין מה לגייר. חשבתי בדין לגיור, אדם שואל אותו, כן, מה אתה אומר על יהושע הנוצרי? לא, לא. הוא היה אדם קדוש, שלום, אי אפשר לגייר אותו. ולפעמים אפשר לגייר. לתקן, לשפץ, להוריד, כמה. אז גדולי עולם, גיירו מנגינות. לא גיירו, כן גיירו, או קיבלו כמו שזה, תלוי. לפי המצב, בשוט כרך של רומי, סעיף א', הוא רצה לגייר מנגינות של עבודה זרה.
היה מתגנב בכנסייה הנוצרית מאחורי הפרגוד, מקשיב את המנגינות, מכניס לחזנות. הוא אומר, זה מנגינות ששובות את הלב. אבל כל גדול ישראל שפכו עליו סוללה. אין, אי אפשר מנגינות של עבודה זרה. של מוסלמים יותר קל, כי זה לא עבודה זרה. אז גירו מנגינות של מוסלמים, כמו שאומר מהר"ם דילונזנו, על ערבים שבתוכנו תלינו כינורותינו. ערבים, ערבים, תלינו כינורותינו. אפשר. כן, מי רצה לשאול מנגינה שאלה? נכון, זה סובייקטיבי, אבל יכול להיות מנגינה ש... אז חכמים כל דבר פוסקים על פי הרוב. רוב האנשים המנגינה הזאת בסדר גמור, מותר. אבל אם אדם באופן אישי הוא רואה שלא זה מזיק, אז לא, זה אסור. מה נעשה? ככה בהרבה הלכות. מותר, הדין הזה ו... יצרה דעריות, כן מותר, מותר, זה בסדר, אבל אצלי זה מורה. מותר ללמוד מסכת כתובות בהתחלה, עניינים, ניסויים וזה. נו, בוודאי, כולנו לומדים. וכשאני לומד זה מעורר אצלי יצרים, אז אל תלמד. אבל זה קדוש, זה קדוש, אבל אתה אל תלמד. זה לא הוראה לרבים, זה הוראה אישית, הוא רואה מה, איך אומרים, הוא לא יכול להכחיש את המוחש. כן, עוד שאלות. טוב, זה שוב, זה דיבור משובח. אני צריך לדעת מתי אוטובוס. אני אחר, אני אפסיד, עושה חסד, סליחה. גם לפעמים דברת זה חסד. אחד הוא במשבר. אז הם אומרים לו, אתה במשבר. אני אעזור לך לצאת מן המשבר. אני אעזור לך כי יש לך תסביך. אני תסביך נחיתות. אז אני אעזור לך, אשר תסביך נחיתות. עוד מעט אנחית לך תסביך על הפרצות. אלא נכנס עמו בדברים. זה בתורה. השם אמר לבלעם, מי האנשים האלה? הוא לא יודע מי האנשים. אלא לא להבהיל. והשם אמר לאדם הראשון, אייכה. הוא לא ידע איפה הוא. אלא להיכנס בדברים, רש"י מביא. והשם אמר לקין, אחיך. להיכנס בדברים. אז לפעמים אומרים דברים שכשלעצמם הם מיותרים, אבל מצד כדי להיכנס, האווירה, אז זה בסדר, מה שלומך, מזג אוויר יפה, וככה מגלגלים. אגב, יש הוכחה שיקים, יהודים יקים לא רוצחים, לא חוטאים. כי השם אמר לאדם הראשון, היקה? יקה יעשה דבר כזה? לא. יקה אומרים לו, לא תאכל מן העץ, הוא לא אוכל מן העץ. אחרים פלפולים, איזה עץ ככה ואיזה ככה. יקה אומרים לו, הוא עושה. אז היקה? מה? אז מכאן הוכחה שלא היה יקה. לא. אם לא היה יקה, אז מה הטענות נגדו? הוכחה שהיה יקה, ולכן יש טענות נגדו. זה מחלוקת בין היקים ולא יקים, אם הוא היה. ושניהם לא צודקים, הוא סתם היה יהודי, כן. כן, ודאי. הרמב"ן אומר, טבילת כלים זה גיור. כשכלי בא מהגוי, כמו שגוי בא, אתה מגייר, הכלי בא, אתה צריך לגייר את הכלי. זה המשל הזה אצל הרמב"ן. לא זוכר איפה. אולי בפירושו על התורה, אולי במקום אחר, אני לא זוכר. כן? כן, אמרתי, אפשר להקשיב בטוב.
אמנם בטובן מת, אבל לא משנה. שלושה תנאים, מילים כשרות, מנגינה כשרה, גוי כשר, שומר שבע מצוות בני נוח. קושיה, כל המלחינים, כל האלה היו אנטישמים, תירוץ, כולם היו אנטישמים. הם לא, הם מנהג להיות אנטישמי. אמרו, שר לאהוב, כולם, כולם, כולם היו אנטישמים, ולא קלטו שיש בזה סתירה. אבל זה כולם היו ככה, זה גם ככה. וגם היום. אתה מדבר על המחבלים. ערבים שבארץ, גויים שבארץ. אז מה היא נפקא מינה אם הם אנטישמים? מה? נשמע מוזיקה שחיברו ערבים. זה מסירות נפש. נשמע מוזיקה שלהם זה כפרה על עוונות. אף על פי שיש יהודי אחד, שכחתי את השם שלו. הוא עמד למעלה מהכותל. עם רמקול אדיר, וקרא שמה ישראל במנגינה של המואזין, שמה בקול אדיר, זה בקע קילומטרים, קילומטרים. אי אפשר לומר לו כלום. אם מואזין מותר, אז גם שמה ישראל מותר. הבנתם את הרעיון? לקחת כזה רמקול אדיר, וכשיש המואזין, אנחנו לא שמים לב, אנחנו רגילים. פעם אחת המואזין התקלקל, כל התלמידים לא הצליחו להתרכז בלימוד, כי היה חסר משהו, לא ידעו מה. אז זה, ולצעוק שמע ישראל מנגינה של המואזין. זה מעניין. כן. כי המנגינה היא לא עבודה זרה. המנגינה היא דורי מפסול. פסול מסידו, זה מנגינה. איפה יש שם עבודה זרה? אלא אתה מזכיר עבודה זרה, מחבר וחובר לעבודה זרה. אבל אם כולם שכחו, אז זה סתם מנגינה. זה תווים. כן. מה? אני לא מכיר אותו אישית, אבל לא שמענו דברים רעים עליו, לא יודע. על כל פנים, הוא לא שמע לשון הרע. יודעים למה? אולי חירש. אז זה כבר משהו, אבל לא מלידה. התחרש. כל המנגינות, הוא שמע אותן בראש, לא באוזן. שמיעה פנימית. אז פחות הוא לא שמע לשון הרע. נו, זה כבר מדרגה. החפץ חיים בזקנותו, השמיעה שלו ירדה. אמרו לו, הרב, אפשר לעשות ניתוח לשמוע טוב. אמר, אתם לא נורמליים. כל החיים אני לא חייב לו לשמוע לשון הרב, עכשיו אני לא שומע, אז אני אעשה ניתוח. מה? אני לא שומע. שתי השירים שהיו בשאלה, הזמרים שם הם קשרים או לא? אני לא מכיר אותם. אני לא יודע, אני חושב, אחד ששר נתנקות תוקף זה חילוני. אז מה, כן, זה חילוני, מה, נכניס אותו לעזרה? והראשון, אני לא זוכר מזה, אני חושב גם הוא חילוני. מה? זוהר ארגוב? כן. אומנם הוא ספרדי. זה מקל, אבל הוא עדיין חילוני. כן. גמרנו כל השאלות. לא, כי זה מאדיר אדם חילוני ומכניס אותו לבית המדרש. אתה לא יכול להזמין פה אדם חילוני בבית המדרש וייתן דבר תורה. אף פעם לא עשינו את זה. חבר כנסת, אם הוא דתי, בבקשה. אם הוא לא דתי, לא. היחיד, ראש הממשלה, זה מלכות ישראל וכו'. אם לא, לא נתנו פה אף פעם לאדם חילוני לדבר בית הכנסת.
גם אם הוא ידבר על הצבא וכל מיני דברים חשובים. לא נתנו, מה, לא יכול להיות. פה זה מקום גדול, חוץ מראש הממשלה. גם חפול היה פה, והיה ראש ממשלה, היה ראש ממשלה. רמטכ"ל. זה חצי ראש ממשלה. גם היה פה, דיבר. תלמיד שאל אותו, הוא היה אנטי דתי מאוד. אמר לו, אם הבת שלך תהיה דתייה, היא לא תעזוב את הארץ. היא תהיה חילונית, היא תעזוב את הארץ. אז מה אתה מעדיף? הוא אמר, דתייה. וכזה הוא נקרא לרסיסים הזה משהו. נו, טוב, זה כבר משהו. שאלה מביכה, כן? וגנר. אומרים שהיה אנטישמי, אבל זה לא נכון. זה אחותו של וגנר, לא, וגנר היה אנטישמי. נכון, אנטישמי. אבל כולם היו. ועדיין. אצל הנוצרים, למשל, דיברנו על זה פעם. רבע הם אנטישמים, רבע הם לא אנטישמים, חצי, חצי חצי. לא, הוא תינוק שנשבע באנטישמיות. אז אני יודע מה, אולי הוא לא היה אנטישמי, אולי הוא סתם דיבר, כולם מדברים, אז גם הוא דיבר. מה, זה שטיפת מוח כל כך חזקה של הנצרות, שאף אחד לא עמד בזה. אני יודע מה. זה סתירות עצומות. היו כזה פילוסופים, קוראים להם הומניסטים, כמו ארסמוס מרוטרדם. דיבר על אהבת הבריות, נגד המלחמות, כרכים על גבי כרכים. הוא אנטישמי. אז אתה לא קולט שזה סתירה? לא, הוא מבולבל, הם מבולבלים. לא יודע, לא יודע. טוב, נעזוב. ודאי שהוא לא מקיים תרי"ג מצוות. אדרבה, הוא פושע חמור. גם אם הוא לא... אמרנו, שומר שולחן ערוך. שולחן ערוך כתוב, אסור להתחתן עם גויה. לא יודע אם כתוב, זה פשיטה. אסור לגוי לשמוע לשון הרע? שאלה טובה מאוד. יש שיטה בגאונים שכל דבר הגיוני, גוי חייב. הרי זה הגיוני, ויש לו היגיון. וזה הגיוני לא לשמוע לשון הרע. אז אם כן, אסור לגוי לשמוע לשון הרע. זו שיטה בגאונים. לא צריך לכתוב את זה בתורה, לא צריך לכתוב את זה במצוות בנוח. אז יש גאונים אומרים ככה. אצל הגויים יש חוקים. מי שמדבר לשון הרע יכול להיענש קשות. ברומא העתיקה, מי שהוציא דיבה על חברו, היה נידון בהגליה ועבודת כפייה. לא בגלל קדושה, כי זה הורס את החברה. זה מרכיב את הכל. לכן הם אסרו, בוודאי. כל הבינו על פי השכל, אסור להוציא דיבה. אין שום קשות. יש יצירה רוסיני. זה מלחין איטלקי. אז הוא הלחין את מה שנקרא ההשמצה. ההשמצה של בתיאטרון הספר מסיביליה. יש כזה תיאטרון של איזה צרפתי. ההשמצה. ששם הוא מדבר בתקיפות עצומה נגד מה שמשמיצים אנשים. הוא לא מדבר, זאת אומרת, הוא הלחין, והכניסו מילים, עשו מהיצירה אופרה. זה מפורסם מאוד, ההשמצה של רוסיני.
ואותו, הו-הו, השמיץ אותו כל החיים. הוא ידע מה זה השמצה, אבל הוא צפצף על זה. אז גם גויים מבינים שאסור לדבר על לשון הרע, אסור לשמוע על לשון הרע. זה סברה. אז זה לא שבע מצוות נדוח. זה דברים כלליים. טוב, עד כאן היום.